כיתה ט' 2 בראשותה של פארה המדהימה שמסביב החנכת והבית ספר הזה בית שולמי. כל הכבוד לכם לזה שאתם באים לכאן עם הנרות, אתם מביאים אור לאנשים, כל הכבוד. אני צודקת? ודאי. סוף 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 חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף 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 נחשור עכשיו בחור נסגר כול הים. שמחה תתני ככה. תגיד לה תודה, חג שמח. תגיד לה תודה רבה. חג שמח. תודה רבה. ביי. חנוכה שמח. חנוכה שמח. תודה. שיהיה לך חנוכה שמח. נו, איפה גיטרו? חג חנוכה שמח. מה תודה רבה, תודה, זה יהיה להדלקות נרות של כל השבוע לשיקומון. כל הכבוד לכם, תודה. סביבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב. סוף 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 חנוכה.